Pijama, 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 pijama. שלום ילדים וילדות, אנחנו ירדן ודידי. עוד רגע נקריא לכם סיפור שקיבלתם מספריית פיג'אמה. אם תרצו, אתם יכולים להחזיק ביד את הספר שלכם ולדפדף איתנו יחד. בכל פעם שישמע צליל של דפדוף, סימן שהגיע הזמן להעביר דף. מוכנים? מתחילים. המכונה. כתב ארז חדד. איורים אביאל בסיל. הוצאת כנרת בית הוצאה לאור. נעשה היום? שאל דוד את סבא ראובן שבא לקחת אותו מהגן. אנחנו יכולים לבנות משהו, ענה סבא. כן, נבנה מכונה, קרא דוד. מכונה? רעיון מצוין. יש לי במחסן המון דברים שנוכל להשתמש בהם. כשהם הגיעו הביתה, כבר חיכתה לדוד צלחת עם שניצל והר של פתיתים. דוד חיבק את סבתא נורית, רץ לשטוף ידיים והתיישב לאכול. אני וסבא בונים היום מכונה, הוא הכריז. איזו מכונה אתם בונים? מכונה? מלמל דוד בפה מלא פתיתים. אני לא מבינה כלום, אמרה סבתא. היא חיכתה בסבלנות עד שדוד סיים לאכול, ואז שאלה שוב. איזו מכונה אתם בונים? מכונה? סבתא נראתה קצת מבולבלת. אבל מה היא עושה, המכונה? היא פשוט מכונה, אמר דוד. סבא משך בכתפיו והכניס פלח של תפוז לפה. דודי, אמרה סבתא. נכון שיש לנו מכונת כביסה? נכון, ענה דוד. היא מכבסת את הבגדים המלוכלכים. יפה מאוד, אמר סבא והכניס עוד פלח לפה. ונכון, המשיכה סבתא, שלאבא שלך יש מכונת גילוח. כן, ענה דוד. הוא מתגלח כל יום שישי. אבל זה לא מספיק, כי יש לו זופזופים. זה באמת נכון, צחקה סבתא. אז במכונת כביסה מחפשים, ובמכונת גילוח מתגלחים. לכל מכונה יש תפקיד. סבא, אמר דוד, אפשר כבר לבנות את המכונה? סבא חייך ואמר, כן, בטח. הוא הכניס את הפלח האחרון אל הפה, ושניהם צעדו יחד אל המחסן. למחסן של סבא ראובן קוראים המערה של עלי סבא. יש בה את כל הדברים הכי שווים בעולם. דוד הביט סביבו בסקרנות. נו, מה אתה אומר? אמר סבא. מה המכונה שלנו צריכה? דוד לא ענה. הוא התחיל להסתובב בין החפצים שהיו פזורים במחסן, ומדי פעם נעצר. הרים משהו, מישש אותו ולפעמים גם הריח. סבא שלף זוג גלגלים של מכונית חשמלית. היא נוסעת המכונה שלנו? הוא שאל. לא, ענה דוד, בשביל זה לא צריך מכונה, יש את האוטו שלך. טוב, אמר סבא, והרים פלטת עץ גדולה. מזה אפשר להכין כנפיים של מטוס. היא מעופפת המכונה שלנו? לא, ענה דוד, אני בכלל לא אוהב לטוס. כשטסנו לאלת כמעט הקטי. אולי היא מכונה שמכינה סלט? ניסה סבא. אני אוהב רק את הסלט של סבתא, ענה דוד מתוך קרטון מלא בחלקים ממתכת. סבא נאנח, התיישב על הכיסא המיוחד שלו, והעיניים שלו כמעט נעצמו. דוד המשיך להסתובב בין החפצים, כשפתאום נשמעה צעקה. יו! מה זה? סבא ראובן קפץ בבהלה, וראה את דוד מנופף בידו כמו שודד ים בקרב חרבות.
זאת האנטנה של מכשיר הרדיו הראשון שהיה לי. אמר סבא. בזכותה יכולתי להקשיב לתחנות רדיו של ארצות רחוקות. זה מעולה בשביל המכונה שלנו, אמר דוד והמשיך בחיפושים. הוא הרים מהרצפה סמרטוט מלוכלך. מה זה? זאת גופיית העבודה שלי. סבא רכרח את הגופייה ועצם את עיניו. עדיין עם ריח של שמן מכונות ישן וטוב. סבא, אתה יכול לקשור אותה לאנטנה? שאל דוד, וסבא קשר את הגופייה אל האנטנה בקשר חזק. דוד הצביע על מנוע של אופנוע ישן, וסבא אמר, 1963, מקום ראשון בארץ. דוד נענה עלול תינוקות ישן כדי לבדוק עד כמה הוא עוד חזק, וסבא אמר, עלול של אמא שלך, בניתי אותו בעצמי. דוד המשיך להסתובב, וסבא המשיך לספר. ותוך כדי הם פרקו והרכיבו, חתכו וקשרו, עתכו וחיזקו. עד שבסופו של דבר הם נעמדו מול... המכונה! ובדיוק אז נכנסה סבתא אל המחסן. סבתא, תראי! קרא דוד בחיוך ענקי. סבתא התבוננה במכונה כמה רגעים, הצביעה על המנוע ואמרה, 1963, מקום ראשון בארץ. וסבא אמר, עלול, את זוכרת? בטח שזוכרת. סבתא הנהנה. הכי יפה בשכונה, ואנטנה, בכל פעם שבנית או תיקנת משהו, היית מדליק את הרדיו, והיינו שומעים שירים מכל העולם. היא ריחרחה את הגופייה ואמרה, איזה זיכרונות. דוד הביט בסבא ובסבתא, ושם לב שלשניהם היו קצת דמעות בעיניים. אתם עצובים? הוא שאל. בכלל לא. אמר סבא וחייך אל סבתא. סבתא חייכה אל סבא בחזרה ואמרה, הבנתי מה המכונה הזאת עושה. גם אני! אמר דוד וטיפס אל ראש המכונה. היא פשוט עושה אותי שמח! הוא צחק ורקד ריקוד מיוחד של מכונות. בערב, במערה של אלי סבא, שלושתם אכלו חביתה בפיטה וסלט ירקות של סבתא נורית, שדוד הכי אוהב. ובאוויר היה ריח נהדר של שמן מכונות ושל זיכרונות. Pijama, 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 pijama.